תפילת שחרית, שומע כעונה דמי. ותתפלל חנה תאמר על הצליבי בה' רמה קרני בה' רחב פי אלוהי, איבי כי שמחתי בישועתך אין קדוש כאדוני, כי אין בלתך ואין צור כאלוהינו. אל תרבות תדברו גבוהה גבוהה יצא עתק מפיכם כי אל דעת ה' ולא נתקלו לעלילות קשת חתים, חטים ונכשירים עזו חיל. שבע אם בלחם נזכר וראבים חד אלו עד הכרה ירדה שבעה ורבת בנים אומללה ה' ממית ומחיה מרות שאול ויעלה ה' ראשו מאשר משפיל את מ מאש ירים אביון להושיבים נדיבים, וכסיך עבודים חלם, כי לאדוני מצוקי ארץ, ויאש יתעלם תבל רגליך, שדיו וישמור שעים בחושך ידמו, כי לא בכוח יגבריש, אדוני יחט ומריביו עליו. בא שמיים ירם אדוני, ידי נפשי ארץ, ויתן עוז למלכו, וירם קרן משיחו, עתו כמרבים ואת ותמהו היא כמטה, מלכותי. מלכות על העם, ושלטניהם דר ודר, ואנחנו עמך בצאן מרתיכם, דרך עולם דור ודור, נספר תיאתיך, עשיחה ואימי וישמע קולי, ברון יחד כוכבי בוקר, ויראו כל בני אלוהים. לא ירא מרבבות עם אשר סביב שתו עלי, ואני באדוניי אצפה, לי על אלוהי אישי, אה, אשמע איני אלוהי, אל תשמחי אויבתי לי, כי נפלתי קמתי, כשאב בחושך אדוניי אור כי לך אדוני אוכלתי, אתה תענה אדוני אלי רגלי עמדם ושלום ומקנעו אליך אדוניי. ריבון עלמא יא רעבה כמח למי אב לנחילה ליטר הבקח ולמעבד רעותך וסדרה כלה כדקאיות ואף על גב דלת הנאי הדין לשבה רעותה ולבה תקנה כלה. יא רעבה קמח לתתער במילים סופטד אילן תקנה תיקונת לילה כדקאיות ולאבו חליני לעין ורוחי נילעין. איילה באכלה איילה באכלה ורוחה בדוכה אדם מתחברן בדוכתיו כדקח חזה שיפה בשיפה ושתלמו דה בדה ויתיחדו דה בדה עדי נ"ח, ונערין דאבדה, כדי נשמתה הילה עד עתיה מלעילה, ונער לו, ולהב ונערים כולו ביצים בשלימום כדי ככה זה. עד איהו נעור ההילה, התער וכלה אל לגבי קודש הקודשים, והתברכה ויתמליה, כבר הדמעין נביאין, ולא פסקין, וכולו מתברכיה, לעילה ותתה. ויעוד אליה את ידה, ולעיל בחושבנה, רעותה עד אליה יתפס מין, בשים לגו לגו בגאווה יהו, ולא את ידה וראותה ולא יתפס למין דקדין כלה, רע וכולה יהיו בשלימו, מלטתה ומגו לגו, עד התאבד כל אחד, ויתמליה כל וישתלם כלה, והתנעיר ותבסם כלה. כדכא יאות ריבון עלמא, ירא אותך ימר ישראל, לעלם ופורקני מנך, אך זה, אך זה לעמך בבית מקדשך, ולאם תהיה לנא מטוב נערך, ולקבלה אצל אותנה ברחמה. ירא עבך חמך דתה וצעיד וסמיך לנדנם המילין, באורח מישור, בתיקונה דלעילה. בתיקונים דמלכה קדישה, ומטרוניצה <אח> קדישה, ולמעבד איחוד השלם, להשלף אשלפה לאה נשמתה דקול חי, מדרגה לדרגה עד סופה דקול דרגים, בגין דתיה ואה נשמתה משתכחה בכולה, פשטה בכולה, דה אליו את הטה, באה נשמתה טליין ואה נשמתה ומתקיימה. כוון במלך של אותו יום. לשם יחמורות קדושה ורחוש חינטה, בדחילו ורחימו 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 ורחימו, ולחדש המותיות ובתיות וביחוד השם שם כל ישראל. הנה לנו באים מתפללת תפילת שחרית, שכן אברהם אבינו עליו השלום. עם כל המצוות הכלולות בה, הבא לתקן שלושה במקום עליון, לעשות נעד רצון בורנו, ואינו אלוהינו, עלינו כל ואינו אלוהינו, עלינו כל כל והריני מקבל על מצוות עשי אש ולאהבת ולאהערך כמוך, והריני אוהב כל אחד בני ישראל כנפשי כמו עודי, והריני מזמן את הפה שלי להתפעל לפני מלאכך המלאכים הקדוש ברוך הוא. תפילה קודם התפילה להסרת ערעורים ומחשבות זרות. ריבון, ריבונו של עולם, אמר מה אלמא, הריני מכוון בשני שמות אלוהים משולבים משלך אל אחיו, אחד ואחד הגשו בשם. אשר עם עשר אותיותיהם עולים כמספר יעקב, וכן נקוד הנזכר שבהם עולה כמספר יעקב, ובית פעם יעקב אלו של מספר בית אלוהים, עם נקודות הכסף ומספר השטן. הוא יצא לסתן לא לעומתם, תחוז ידיך הגבורה בכוח אלו השמות להבריח כל צר ומסטין מעלינו, חתום פה שטן, ועל יסטין עלינו זעום בו וידום. ואחיתם ויכרת רשעים ותדחה מעלי ומעל כל עמך בית ישראל, כל המקטריגים וכל המסטינים וכל מיני קליפות וכל החיצונים. שלא יבואו בקהל אדוני ולא יקטרגו עלי בעת אשר אני מאחד דורות העליונים, ולא יבלבלו ולא יטרידו אותי בעת ובעונה הזאת, אשר אני מאחד דורותיך ושמותיך הקדושים. אנא אלוהי תזרם כמו דווה, צא תאמר להם והרישה כולה בעשן תכלה, ובני לביא התפרדו לאחוז בי הארץ, וינערו רשעים ממנה. כלה גרש תגרש את זוזם קטרגים. וכל הצרים המושלים ברשת אליהם, והיו כלא היו, בכוח כוונתי בשילוב בית אלוהים, ובכוח מספרם ונקודם קני המלכים נועדו עברו יחדיו, משולבים אחד אל אחד, הקליפות יראו כן נטמעו, רעדה חזתם, איל כאי עולדם. ועדת הריצים יקיפוני נוסו לקולה, כי אמרו פנטבה לעמו, הארץ ראו המים אלוהים, ראו חמיים יחילו בכוח השם היוצא מראשי תיבות, אדוני אל הסתה ניגר, יוד שבע, אלף, סגול, ה, פתח, יוד חירי, כי הוא כמו צפני הרך לך אדוני דוחה, ויהי לה רצון מרפי ויגע בין לפניך אדוני צורי וגועלי, שופך בוז על נדיבים, זעום בו וידום. כוונת המרכבה, גם מי שלא יודע כוונות, יכוון לעשות עצמו מרכבה, ויכוון לעוקד והנעקד. והמזבח. פרשת העקדה כל פעם שהוא אמר פרשת העקדה יכוון לכבוש ולהמתיק הדינים והגבורות שביסוד דזיר אנפין, ויכוון שהקדוש ברוך הוא יחזור לעקוד את שרי האומות שלא יקטרגו עלינו. אלוהינו ולאבותינו זוכרנו בזיכרון טוב מלפניך ופוקדנו פקודת ישועם ורחמים שמש שמי קדם וזכור לנו אדוני אלוהינו אהבת הקדמונים, אברהם יצחק וישראל עבדיך את הברית ואת החסד ואת השבועה שנשבעת עליו, אברהם בהר המוריה. ואת העקדה שאכד יצחק בנו על גבי המזבח כתוב אותו אותך, ויהי אחר הדברים האלה, ואלו ניסה את אברהם ואומר להו אברהם וימר הנה הן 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 עת שעיני נערה ותאובד יצחק בנו, ויבקע עצה עולה. ויקום וילך אל המקום, אשר אמר לו האלוהים ביום השלישי, וייסע אברהם את עיניו את המקום מרחוק. ויאמר אברהם אל נעריו, שיבוא לכם פה עם חמור, ואני והנער ננחה כה, ונשתער ונשובה שובה עליכם, וייקח אברהם את עצה עולה, בנו, וייסע אברהם את אש ואת המחלט וילכו שניהם יחדיו, ויאמר יצחק אל אברהם אביו, ויאמר אביו, ויאמר הנ ויעשה לעולה, ויאמר אברהם, אלוהים, יראה לו, עשה לעולה בני, וילכו שניהם יחדיו, ויבואו אל המקום, אשר אמר לו, האלוהים, ויבא שם אברהם את המזבח, ויאכלו את העצים, ויעקלו את יצחק בנעום. ויעשה מותו על המזבח ומעל העצים, וישלח אברהם את עדו, ויכר את המחל כשרות את דמו, ויקרא אליו, מהלך <מח> את עניין מן <מח> השמיים, ויאמר אברהם, אברהם, ויאמר אינני, ויאמר, אל תשלם ידך אל הנער, ואל תעש לו מעומקי. אתה ידעתי כי ארא אלוהים עטה, ולא חסכת את בנך יחידך ממני. ויישא אברהם את עניין רע וירא, והנה עין, אחר נעשר אל בסבח, בקרנב. וילך אברהם, ויקרא את האל ואל תחת מנו, ויקרא אברהם, שמה מקום ההוא, אדוני ראה אשר יאמר, יאמר אדוני יראה, ויקרא המלאך אדוני לאברהם, אברהם, מן השמיים, ויאמר בי נשבעתי, נאום אדוני, כי יעד, אשר עשית את הדבר הזה, ולא חסכת את בנך את יחידך, כי באב ארכה ואחריך וארבה ארבה, את זרעך, ככוכבי השמיים וכחול אשר על הים, וירש זרעך את שער אויביו. ויתברך ובזרחך כל קורי הארץ עקב, אשר שמעת בקולי וישוב וישו, אברהם, אל נעריו יקום וילכו יחדיו אל באר שבע. וישב אברהם בבאר שבע, בונו של עולם. וכמו שקבש אברהם אבינו את רחם אבינו לעשות ריצונך בלבב שלם. כן <קנך> יכבשו רחמך את כעסך ויגולו רחמך למיונותיך ותנא לגמנו אדוני אלוהינו, במידת החסד ובמידת הרחמים, כנס להם לפנים הדין, צובך הגדול שוחררנו הפך, מעמך ומרח ומהירצח ומנחלתך. וקיים לנו אדוננו, תדברך שהפתחתם תורתך, אל נמשאב דך כאמור, וזכרתי את ברית יעקב, ואף את ברית יצחק, ואף את ברית אברהם, אצקור, וארץ אצקור, ונאמר, ואף גם זאת ביותם, בארץ היו לא מאסתי ולא גלתי לך אותנו, ופרי ברית איתם, כי אני אדוני אלוהים, וזכרתי להם ברית ראשון אשר הוצאתי אותם, ארץ מצרים, לעיני הגויים להיות להם, לעיני אדוני. ונאמר, ושב, אדוני אלו חי תשבותיך, וירחם לך בשעה, וקיבצך מכ מכל העמים אשר יפצך אדוני הלך שמה, ומי אני דחחה בקצה השמים שם מקבצך אדוני הלך משם מקחך, ואביאך אדוני לך לארצה כשחשבו אבותיך ורשתה, ויתיבך וירבך מאבותיך, ולמר אדוני נביאך אדוני חוננו, לך קיווינו איזה רועם לבקרים. אף ישועתנו בעת צרה, פה יכוון על עשרה, הזרוע של עשרה הרוגי מלוכה, הכוח שלהם חזק להמתיק את הצרה, עת צרה, להמתיק עת צרה. ונאמר, ועץ הראי ליעקב מנה יבשה, ונאמר, בכל צרתם לא צר. ומלך פניו, הושיעם באבותו, וחמלתו, וגאלם, ויינת תלם, ויינשיהם כל ימי עולם, ונאמר, מי אל כמוך, נושא עוון. והעובר על פשע, נשאיר התנחלתו, לא יחזיק לעד אפו, כחפץ חסד הוא, שוברעך מנוח בשעוון, נותן, ותשכיר במצולות ים. כל הטוטם, תותן אמת לעקוב, חסד להבו, אשר נשבעת עליו, תן אמת מימי חדם. ונאמר ואביא אותי מאל הר קודשי, ושמחתי בבית תפילתי, עולותיהם וזבחיהם, לרצון הנדבכי, כבאתי ותביא אלי, קרא לכל העמים, אלו דברים שלהם שהוא הפרה והביקורים והרעיון, וגמינות חסדים ותלמוד תורה, אלו דברים שאדם עושה אותם, אוכל פרטים בעולם הזה, והכרם קיימת לא לעולם בבלו, אין כיבוד אברהם, וגמינות חסדים וכוחלים והכנסת חולים, והשכמת בית הכנסת. והעברת שלום בין אדם לך ורובין, יש לשתוב את תלמוד תורה, כנגד כולם, לעולם. יהא אדם ירא שמאי בסתר כבה גלוי, מודה על האמת, ודובר אמת בברושקים, ויאמר ריבון העולמים. ואדוני אדוני מעציקי אותנו, תחם למפניך כהדרכה מחרבים. אדוני שמה, אדוני סלאחה, אדוני הקשיבה ועשה אל תאחר למענך. אלוהי כשמך נקרא לגרכה. ועל עמך. בא לנו מהיינו מהשדן, ומציגותינו מהכוחנו מהגבוהותינו, ומנו הפנך אדוני אלינו ולאותנו אלו כל הגיבורים, כי אין לפניך ואנשי ה' כלא היו. וחכמים כבלי מדע, ונבונים כבלי השכל, כי כל מעשינו תוהו, והם החיינו אבל לפניך, מוטרדה מן הבהמין, כי הכל אבל, לבד הנשמה הטהורה, שהיא עתידה ליתן דין וחשבון לפני כיסא כבודיך. וכל הגויים כאי נגדך, שנאמר אין גויים כמר מדלי, וקשחק מאזניים נחשבו, הן איים כדקיתול, אבל אנחנו עמך, בני בריתך, בני אברהם אוהביך, שנשבעת לו בהר המוריה, זרע יצחק הכדך, שנקד על גבי המזבח, עדת יעקב בנך בכורך, שמאהבתך שאהבת אותו, משמחתך שמחת בו קראת אותו ישראל וישורון. פה מי שעוד לא קרא קריאת שמע, יכוון להגיד אפילו רק בפסוק ראשון מספיק, לפחות בדיעבד מספיק לכוון לעשות מצוות הסדורייתא, שלוש כוונות, עשה, למסור נפשו על קידוש השם ואחדות השם, שיש השם אחד. ולרוב הפוסקים, רבי עקיבא איגר כותב ככה, מפקפק, שמועיל תנאי, לא צריך לעשות תנאי לרוב הפוסקים, וככה אנחנו נוהגים לכוון פה. אפילו שיש כאלה, הרב משאש וזה, שפקפקו, אנחנו מכוונים על כל מקרה שאם אדם מפספס. כי הם עשה עדיף לתפוס ביד מה שאפשר. לפיכך אנחנו חייבים להודות לך ולשבח חופה, אך ולמוח לתן שיר שבח ועודת שמך הגדולת, חייבים אנחנו לומר לפי חינוך, בכל יום תמיד אשרנו מה טוב חלקנו, ומה נעים גורלנו, ומה יפה מאוד ירושתנו כאשרנו, כשאנחנו משקיעים מערבים בבתי כנסיות ובתי מדרשות ומייחדים שמך בכל יום דומים דומים, דומים פעמיים, ואהבה שמא ישראל, אדוני Elohim <divene writers> <Endeesa> <si> <t> <spooky>. um, <ilfiğim> Adonai <skinda> אתה הוא אחד קודם שבראת את העולם, אתה הוא אחד לאחר שבראת את העולם, אתה אוהל בעולם הזה, ואתה אוהל בעולם הבא, ואתה הוא ושנותיך לא איתם, קדש בעולם, קדש שמיך בעולמך, עלם מקדש את שמיך, ובשורתך מעל כם תרם קרנו קרננו ותושיינו בקרוב למען שמיך, ברוך המקדש שמו ברבים. אתה הוא אדוני האלוהים בשמיים ממעל ועל ארץ מתחת, בשמי השמיים העליונים והתחתונים, אתה הוא ראשון ואתה הוא אחרון, ומבלדיך אין אלוהים, קבץ נפוצות קובעך מארבע כנפות הארץ. יקר וידעו כל באי העולם, כי אתה הוא האלוהים לבדיך לכל ממלכות הארץ. אתה עשית את השמיים ואת הארץ, את הים ואת כל אשר בם, ומי בכל מעשיך. מעשה, בכל מעשה ידיך, בעליונים ובתחתונים, שאומר לך מה תעשה ומה תפעל. אבינו שבשמיים חי וקיים, עשה עמנו חסד. בעבור כבוד שמך הגדול, הגיבור והנורא, שנקרא עלינו וקיים לנו, אדוננו, את הדבר שהבטחתנו על ידי צבניה חוזך. כאמור בעת ההיא אביא אתכם, ואתקבצי אתכם, כי אתן אתכם לשמול תילה בכל עמי הארץ, בשובי את שבותכם. לעיניכם, אמר אדוני. וידוי במקום קורבן. יהי רצון לפניך, אדוני אלוהינו ולאבותינו. שתרחם עלינו ותמחל לנו את כל חבותינו, תכפר לנו את כל עוונותינו, ותמחול ותסלח לכל פשענו ושתבנה בית המקדש בימו אבו יקרים לפניך קורבן תמיד, שיכפר בנו כמו שכתב, תעלינו בתורתך על ידי משה עבדך כאמור. וידבר אדוני אל משה לאמור צו. את בני ישראל, ואמר... ואמרת להם את קורבני לחמין, לאישה הירח, נכת לשמור להקריב לי במועדו. ואמרת להם, זה איש אשר תקריבו לאדניים כבשים בני שנה, תמימים שיניים ליום, עולה תמיד את הכבש, אחד תעשי בבוקר, ואת הכבש השני תעשי בן ארבעים, ואז היא תעשייה צולת למנחה בלולה, בשמן רבית, אין עולה, תמיד עשויה בהר סיני. לריח ניחוח של אדוני מזכור, ויתן לי הכבש האחד בקודש, אשכ נשכ שלך לאדוני, ואת הכבש השני, תעשה בין הארבעים כמנחת הבוקר, וכן נזכו תעשה אישר ריח ניחוח לאדוני, שאומרים תמיד יכוונו לקחת החרב הרוחנית, ושאומרים אישר ריח ניחוח להשם, לעלות עם החרב. אתה הוא אדוני אלוהים של כתורת ומפרקת אותה הסמים. בזמן שבית המקדש קיים, כאשר ציווית אותם על יד משה נלווח כתוב אותך, ויאמר אדוני אל משה כעליך סמים, נטרף. ושחלת וחל בנה סמים ולבנה זקה ובדיה. ועשית אותה, כתורת ולכך מסר, ולכך מלוך תר קודש, ושחקת מנה הדק ונתת מנה לפני העדות ונתת מנה לפני העדות בעול מועד אשר היווה לך שמה. קודש קודשים, תהיה לחבד אמר ויקטר, לעבר, ואין כתור צום מבוקר בבוקר בית יבואו, תנירות קטרן וחלוטה, ואין תנירות בין הארבעים קטרן וקטרן מלפני אדון, אההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההה שמכניס אכניס גדול ונותן מעין הכוונה ביום כיפורים, מחזירה המלאכת אשת בערב יום כיפורים, כדי לקיים את דקה מן דקה, ואז הסמנים באבוי אלוהים, הצורי והציפורן נחל בינה ולבורנה אברנאה, משקל שבעים שבעים, ואני, בור ופציעה ושיבודנרד וחרקו, משקל שעשר שעשר מניה קוש נמסר קילופש שעקינמון תשעה, בורית קל שקמין שקמית קפריסין סנת ליתה, וקמית לתבין לא יצא, ויין קפריסין, מביחה מחיבר העתיק, אף מכיפת הירדן כלשהי, אמרת שסלאם חיסר את כל סלמנה חיים מיתה. שהוא אומר מלח סדומית, רוב המעלה עשן, זה שני הדברים, מלח סדומית ועשן, זה שניהם עושים ערפל סביבו, שהסיטרא אחרא וכל מיני אנשים שעושים עין הרע, לא יוכלו לגעת בו. רבן שמעון בן גמליאל, לא יכולו לראות אותו. רבן שמעון בן גמליאל אומר, עצור ינואל אשר רף המתב הכתב, כתב, בורי כר שינן למי באה, כדי לשפות בל ציפורים כדי שתענעה, יין כפר למה הוא בא, כדי לשרות בו את הציפורים כדי שתעזה, ואל אומר, גלפני של מכניסים מהרגליים במקדש מבעיני הכבוד, תנר בן נתן אומר, שהוא שוחק אומר, הדקתיו דקתיו נשע כולפל הבשמים, פיתה מעל החצאים, כשרה. לשאל ישור אביה, לא שמענו, אמרת ביהודה, זה הכלל, כי כמתגשי החצאין, שעד כוסם בני חמתה, תנבר כפרע, חת לשים שענתה בשלשי החצאין, ותנבר כפרע, לא נתון בקר אותו של דבש, ולמה, אין מערבים בדבש, נשת ראה אמרה, ככל שרוחות דבש, לא תקרום של אדוני, אדוני ישועי עליהם אחר כך סלע, אדוני צבא אותם עז סלע, אדוני צבא אותם אדם בוטח בך, אדוני הושיעה. המלך יעננו ביהו קורנו, השיבנו אדוני אליך ונאשתו, ואחד יש ימינו כקדם וערב, על אדוני חצו דברו שלם כמעולם. וכשאלים קדמוניות. אביי, הוא הבא מסדר סדר המערכה, משמע דגמרה ואליבא דאבא שאול. מערכה גדולה קודמת למערכה שנייה שקטורית. מערכה שנייה שקטורית קודם סידור שני גזר עצים, וסידור שני גזר עצים, קודמת לשון המזבח הפנימי, לשון מזבח הפנימי קודם הטבת חמש נרות, והטבת חמש נרות. קודמת לדם התמיד, ודם התמיד, קודם להטבת שתי נרות, והטבת שתי נרות, קודמת לקטורת, קטורת לאיברים ואיברים, ומחמחה להביטיחה ותילן, סכין וסכין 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 קודמים תמיד של בין הארבעיים, שנאמר, והערכה עליה, העולה, ויקטרה עליה, חלביה של עמים, עליה, אשלם כל הקורבנות כולם. אה, זה שמי לעולם וזה זכי לדור, דור. מרוקאים פה עומדים, זה שם המעלה, שם מ"ב. אנא בכוח גדולת ימנחת תרצורה, קבל עיני תעמיך, עסק ונותארינו נורא, נגיבור דור שירותך, כבבת שמרם בהכם, תעמי צדקתך תמיד גומל, חצין קדוש ברוב תוכנה אל עד עתיך, יא יתגל עמך פנה, שוחק קדוש עתיך, שבעתנו קבל. ושמע צעקתנו יודעת על אומות. ריבון העולמים, אתה ציוויתנו להקריב קורבן התמיד במועדו, ולהיות כהנים בעבודתם לווים בדוכן עם ישראל, במעמדם, ואתה בעבודתנו חרב בית המקדש ובוטל התמיד, ואין לנו לא כהן בעבודתו, ולא לוי בדוכנו, ולא ישראל במעמדו, ואתה אמרת עונשה להם הפערים שפתנו. לכן, יהי רצון מפניך, אדוני אלוהים ולאהבותינו. שישי השפתותינו זה חשוב ומקובל ומרוצה לפניך, כאילו הקרבנו קורבן התמיד במועדו, ועמדנו על מעמדו. כמו שנאמר, מנשלמה פרים שפתנו, ונאמר, ושחט אותו, ונשחוט היצר רע, ושחט אותו על ערך המזבח צפונה, לפני אדוני, וזרקו בני ארון הכהנים ודמו המזבח סביב, ונאמר, זאת התורה, לעולה, לממחה ולחטת ולאשם. ולמילואים ולזאבה חש של עמים. מכוון המלך של אותו יום לתקן. איזה הוא מקומן של זבחים, קודשי קודשים, שריתתם בצפון, וסעיר של יום הכיפורים, שריתם בצפון, וכיבוד העם המקשרת בצפון, ודם הנתון הזה על בן הבדים, ועל הפרוכת, ועל מזבח הזהב, התנ"ך מהם מעכבת שרי אדם, משהופך הסוד המערבי, של מזבח רצון, אם לא נתן, לא עיקב, החל לבנת הספיר יסוד ומלכות דזד עשייה. החל לצמא השמיים. עוד. פרים הנשרפים, סירים הנשרפים, שהייתתם בצפון, וקיבול דמם בגלי שרת בצפון, ודמן טעון, הזייל הפרוכת, ועל מזבח הזהב, מתנה אחת מהן, מעכבת, שירא אדם. הישו הופך על יסוד המערב של מזבח רצון, אם לא נתן, לא עיקב. אלו ואלו נספרפים בבית הדשן, החל נוגה נצח חטות הציבור והיחיד אלו הן ארצות הציבור, סרע של חודשים, משל מועדות, שריטתם צפון, וקיבול דם דמם ומקלשרת בצפון, ודם הטעון, ארבעה מתנות על ארבע קרנות כיצד, עלה בכבש, ופנה לסובב, ובא על דרומית-מזרחית, מזרחית-צפונית, צפונית-מערבית, מערבית-דרומית, שיר האדם היה שופך היסוד הדרומי, ונחלים לפנים מן הכלא, אם לזכה כהונה, בכל מאכל, ליום ולילה. עד חצות, כל הזה מתעסק עם דמים, זה טוב לפרנסה של אותו יום, גם כן לכוון על הדמים הנזרקים. העולה, היכל הרצון, העולה, קודש קודשים שחיטת טעם בצפון, וקיבול דמם קשר דף צפון, ודמת טעון שתם התנות שאין ארבעה ותונאי, שתם ניתוח וחלילה אישים, זבחי שלמי ציבור והאשמות. אלו הן השמות, השם גזלות, השם מעילות, השם שפח ערפה, השם נזיר, השם מצורע, השם תלוי, השרירי תתם צפון, מקיבול דמם בגלל שרת בצפון, ודמה טעון שתי מתון שעין ארבעה, ונאכלים לפנים מן הכדאים לזכרי כהונה, בכל מאכל ליום ולילה, עד חצות, יחלה אהבה חסד. התודה ואין נזיר, קודשים קלים, אשרה אתם בטנגול מקום בחזרה, ודמתם און שתי מתון שעין ארבעה, ונאכלים בכל לאכול אדם בכל מאכל, ליום ולילה עד חצות, המורם מהם, כיוצא בהם, אלא שהמורם נאכל הכהנים, ולנשיהם ולבניהם, ולעבדיהם. אכוון גם על העבדים שלו. לעלות הקדושה שנברר אחד קודש קודשים, של עמים קודשים כאלה, שחיתם בכל מקום בעזרה, ודמת עונשי תמת עונשי ארבע, ונאכלים. באכול העיר ובכל אדם, בכל מאכל לשניהם ולילה אחד, אמורם מהם כיוצא בהם. אלא שאמורם נאכל הכהנים לשם ולבניהם ולעבדיהם. הבכור והמעשר והפסח קדשים קלים, שהייתם בכל מקום בעזרה, ודמה מטעון מתנה אחת. ובלבד שייתן כנגד היסוד, שינה בכילתם בכל לכהנים, והמעשר לכל אדם, כל העיר וכל מאכל לשניהם ולילה אחד. הפסח אינו נאכל בלילה, ואינו נאכל אלה עד חצות, ואינו נאכל למנוע, ואינו נאכל אלה ע שלוש עשרים דעות התורה נדרשת, מקל וחומר מגזרה שווה, בניין אבו כתוב אחד, בניין אבו שני כתובים, מכלל ופרט פרט וכלל, כלל ופרט וכלל, היתה דננה על כן הפרט, מקלט שהוא צריך לפרט פרט שהוא צריך לכלל, כל דבר שהיה בכלל ויצא לא מן הכלל, לא ללמד על עצמו יצא, ללמד על הכל כולו יצא. וכל דבר שהיה בכלל, ויצא את דון טאון אחר שהוא קניינו, יצא להקל ולא להחמיר, וכל דבר שהיה בכלל, ויצא את דון טאון אחר שלא קניינו, יצא להקל ולהחמיר, וכל דבר שהיה בכלל, ויצא לדון בדבר חדש, אה אתה יכול להחזירו לכללו, שיחזיר לכללו הכתוב לכללו בפירוש, ודבר הלמד מעניינו, ודבר הלמד מסוספו, וכאן שני כתובים מנכחים זה זה, עד שיבוא הכתוב השלישי ביניהם. יהודה בן תימה אומר, הווה עז כנמר, וכה נשר וארץ כצבי, ובו קרעי לשאת רצון אביך שבשמיים, <אז> הוא היה אומר, אז פנים לגהנם, ובו שפנים לגן עדן, יהי רצון בפניך אז עונה למרותנו, שתבנה בית המקדש במראה באמננו, ותן חלקנו בתורתך, לעשות חוקי רצונך ולעבדך בלבב שלם. כל מילה פה, זה קובע מה יהיה לך היום. אתה תגיד, תן חלקנו, תכוון, יהיה לך חלק היום גדול בתורה. אתה תכוון לעשות חוקי רצונך בלבב, בלבב שלם, תראה לך לב אנחנו, אין לנו פה עכשיו אה, את הקדיש, אבל על כל פנים נקרא לכם גם את ההודו. מי שרוצה, ידלג, יכול לדלג לאיזה קטעים שרוצה בתפילה. אני עושה את זה שמי שנמצא בדרך יכול לשמוע. עוד אולי אדוניי קראו בשמו, עוד יום פעם עם עלילותיו, שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל נפלאותיו, התעללו בשם קדשו, הזמר לב מבקשי אדוניי, דרשו אדוניי ועוזו, בקשו פניו תמיד, זכרו נפלאותיו, אשר עשה מופתיו ומשפטי פיו, זרע ישראל עבדו, בן יעקב בחירת, הוא אדוני אלוהינו בכל הארץ, משפטיו, זכרו לעולם בריתו, דבר ציבה לאלף דור, אשר קראת את העולם, שורתו לסחף גם דרכו, ולאכות כישראל ברית עולם. לאמר לך אתן ארץ כן, אנחי ולנחלותכם, ויהתכם את המספר, כמעט וגרים בה, ויתה לכו מגוי אל גוי, ומממלכה אל עם אחר, לא הניח, לישלור כם והוכחה למלכים. אל תגאו במשיחי. ובנביאי אתריו, שירו לאדוני כל הארץ בסורו מיום אל יום. ישו עתו, ספרו בגויים את כבודו בכל העמים. נפלאותיו כי גדול אדוני, ומולל מאוד, ונורא הוא על כל אלוהים, כי כל אלו העמים אלים, אלים, ואדוני שמאים עשה, עוד והדר לפניו, עוז ואת חדווה במקומו, אבו לאדוני משפחות עמים, אבו לה' כבוד ועוז, אבו לה' כבוד שמו, שאו מנחה ובואו לפניו, שתרבו לאדוני בהדרת קודש חילום מלפניו. מלפניו כל הארץ, אף תיכון תבל בתימוות, ישמור השמיים ותגל הארץ, ויאמרו בגויים, אדוני מלאך, ירעם הים לא, יעל עוצה שדה וכל אשר בו, אז ירננו היער מלפני אדוני, כי בא לשפוט את הארץ. הודו לאדוני, כי טוב, כי לעולם חסדו, הודו לאדוני, כי טוב, כי לעולם חסדו. ואמרו ראשינו, השם, גם ציוני, גם ציוני, גם דוד גם ואומרו כולם, אמן ויעלה לה', אדוני. אומר מו אדוני, השתרפו לאדם אלוהיו, קדוש רומו אדוני, השתרפו לאר הקדשו, כי קדוש אדוני אלוהינו, והוא רחום תכפר עוון, ולא ישחית וירבל השיבה פה, ולא יאיר כל חמתו, אדוני, לא תכלה רחמך ממני, חזך ועמיתך תמיד יצרוני, וכוח רמך, אדוני וחזדך, כי מעולם המה. מה למעשר אגב טוב וזוב ושחקים נורא אלוהים, מקדש החל ישראל נותן את העצמות לעם ברוך אלוהים, אל נקמות, אדוני, אל נקמות הופיע, הנה שופט הארץ, אשר גמול על גיים לאדוני. הישועה לאמך ברכת עשה אדוני צבעות אמן ומסגב גב לאמק אדוני לאדוני צבעות אשר אדם בוטח בך, אדוני הושיעה מלכת מיום קורא נושיעה את עמך, וברך את נעלתך, וראם ונעשם עד העולם. נפשנו חיכתה לאדוני, עזרנו מגיננו, כי בוא ישמח ליבנו, כי בשם קודשו, וטרחנו, חסדך אדוני חסדך עלינו, כאשר חמנו לך. הרנו אדוני חסדך, ויש עכה, תיתן לנו. קומה עזרת אלה נובדנו למען חסדך אנוכי. אדוני אלוהיך. המעלך מארץ מצרים, החף פיך, והמלא הוא, שם שכח על השם שאדוניי לאהב. ואני בחסדך בטחתי, יגיד ליבי בשעתך השירה לאדוני, כי גמל עלי, אמר לך. אדוני קידי לי תעני, ולא שימחת או הביא לי. אדוני לא ישיב, ואתיר לך ותרפני, אדוני, העלית משלום נפשי הייתה לי מאור דיבור. אז אמרו לו, אדוני חסדיו ודוזך הקדשו, כי רגע עם רצונו בערב ידבכי ועל הבוקרינה. ואני אמרתי, בשבי באמת לעולם, אדוני ברצונ עוז, הסתרת פניך, הייתי נבהל, אליך אדוני. אקרא ואל אדוני את חנן מבצע בדמי בריתי שחר. היותך אפר אגדמתך שמה אדוני וחנני, אדוני עוזר לי, הפכת מספדי, למחולי פיתחת סקי ותעזרני שמחה. למען זמרך אבוד ואלוהידו, מה אדוני אלוהי, לעולם עודקה, עכשיו יש פה השם מלך, השם מלך. מכאן כל אחד ימשיך כמובן בציבור, מי שיכול את הכל בציבור יותר טוב. העיקר זה, תראו, חצי שעה אפשר להשלים את זה, עשר דקות פה, עשר דקות שם, לא חייב הכל בבת אחת. העיקר של לעשות את זה, שכמה דברים יש פה, למשל המזמור האחרון שאמרנו, ארון ממך השם, זה מעורר כל הניצוצות שאדם בירר, זה עכשיו מעורר אותם להתעלות. וזה כנגד, יש בו עשר הוויות כנגד עשר ספירות של האדם. תחשבו, כל חלק באדם, המוח יש לו שלוש הוויות, שם עליו שלוש הוויות, היד ימין, עוד הוויה, היד שמאל, כל דבר, הוא ממשיך עוד כוח, עוד עוצמה, עוד שהוא יצא לרחוב, הוא יהיה מוגן ושמור מהעין של האנשים, מהקללות, מהכשפים, מכל מיני אנשים ש, שעשו כל מיני, אפילו דיברו רע, ו, ו, ושפכו את, הכ, את המים שנשארו בכוס, אפילו שפכו אותה ברחוב, או שפכו אותה, אפילו בכיור לפעמים, הכוח של הדבר הזה, הטומאה הזאת יוצאת מהמים, הולכת להיות בכניסה של הבן אדם, מי שעובר על הפתח. לכן, תשתדלו בדבר הזה, זה חשוב מאוד, והשם ישמעו אתכם ויקבל את התפילות שלנו בקרוב, אמן כנראה כן